יודע מה לא בסדר עם החתונה של פוקס. הוא פירושו של דבר שאחד יודע מה לא בסדר עם החתונה של פוקס, ואחד לא יודע מה לא בסדר עם החתונה של פוקס. והמסקנה שאחד יודע מה לא בסדר עם החתונה של פוקס, ואחד לא יודע מה לא בסדר עם החתונה של פוקס. בקיצור, גברת צוויינוס, מה יש לדבר על זה? אני יודעת מה לא בסדר עם החתונה של פוקס, ואת לא יודעת מה לא בסדר עם החתונה של פוקס. במילים אחרות, את זה לא אני. ועכשיו אם לא קשה לך, תנטרי פעמיים באוויר. מה? אני לא נהגת לחזור על ההוראות שלי פעמיים. אבל גברת שטיפטר, גברת שטיפטר! גברת שטיפטר וגברת שטיפטר, שמעת מה שאמרתי. ואם אני אנטר, תספרי לי? תספרי לי, ואם אני אנטר, תספרי לי? את לא צריכה לענות, רק תזיזי את הראש. תספרי לי? אני מנטרת. אבל תזכרי, כשאני עושה את זה מתוך האמונה שקיימת בינינו הסכמה אילמת. שאחרי זה תספרי לי. תספרי לי? אני מנטרת. אני מנטרת! ניתרתי, גברת שטיפטר! ניתרתי! אבל גברת צוויינוס, בדיוק שרציתי לספר לך מה לא בסדר בחתונה. מה אכפת לי מהחתונה של פוקס? מה אכפת לי מפוקס? מי זו פוקס? לכי לעזאזל את, פוקס והכל ביחד! בסוף, אחרי הכל, עוד יורקים לך בפרצוף. נינה מיכאילובנה זרחניה. הגיל שלי? בת כמה אתם מחפשים? אני יכולה להיות בת כמה שאתם רק רוצים. 16, 30. בבית הספר שיחקתי אישה, בת 78 נכה, וכולם אמרו שאי אפשר היה להבחין. אישה אחת, בת 79 נכה בעצמה, אמרה לי ככה בעצמה. הגיל שלי 22. הייתי נורא מפוננת. זה מסכין אותי. שנה שעברה, כשהייתה לי שפעת, הרופא חשב שאני בת 39. אני מבטיחה לך, אדוני, אני יכולה להיראות בת 22 אם זה מה שאתה צריך. אם יש לי חום? כן, אדוני. 39 וחצי. לא, אדוני, בבקשה, לא. אני מחכה 6 חודשים למבחן הזה. קודם חיכיתי 3 חודשים רק כדי להיכנס לרשימת המועמדים. אם יחזירו אותי לסוף הרשימה, אני אחכה עוד 6 חודשים ואז כבר יהיה בת 23, וזה יהיה מאוחר מדי בשביל להיות בת 22. בבקשה, אדוני, תן לי לדקם. אני מרגישה הרבה יותר טוב עכשיו. אני חושבת שירד לי החום ל-38. עכשיו. 4 ימים לקח לי להגיע הנה מאודסה. אתה לא מוכן לשמוע אותי מדקלמת? גם אם לא תעסיק אותי, רק לקרוא לך, יהיה לי זיכרון אותו אוכל לטפח כל ימי חיי. אם יורשה לי להיות חוצפנית, אדוני, אני חושבת שאתה אחד הגדולים החיים בכל רוסיה. קראתי כל מה שכתבת, המאמרים, הסיפורים. אהבתי את הסיפור על מותו של פקיד מדינה. נו, צ'רדיאקוב, ההתעטשות, המתיזן המתעטש. צחקתי ימים שלמים. התכוונת שזה יצא עצוב? כן, כן, זה יצא עצוב. בכיתי ימים שלמים. זה היה מצחיק באופן טרגי. טוב. הייתי רוצה לבצע קטע מתוך 3 אחיות. את 3. הייתי רוצה לבצע את הרגע האחרון של המחזה. כן, אני מוכנה כבר 6 חודשים, וזה בלי לקחת בחשבון את 3 החודשים שחיכיתי כדי להיכנס לרשימת הממתינים 6 חודשים. אדוני, אתה יכול בבקשה לומר, תת את אדם בום סתרם, לשבת אפשר דומם. לא כתבת, אדוני, אתה כתבת את זה. הביוטקין אומר את זה בסוף המחזה. מאוד יעזור לי אם תגיד רק את השורה הזאת. חיכיתי 6 חודשים, הלכתי כל הדרך ברגל מאודסה. תודה. ואז מה שאומרת, הקשיבו למוזיקה הזאת.
הם עוזבים אותנו. אחד הלך לנצח, לעולם. נשארנו לבדנו, לחיות את החיים מן ההתחלה. עלינו לחיות, עלינו לחיות, עלינו לחיות. ואירנה אומרת, יבוא יום וכל אחד ידע בשביל מה כל זה, מדוע כל הסבל הזה. ואז לא יהיו יותר מסתורים, אבל בינתיים עלינו לעבוד, רק לעבוד. מחר אלך לבדי לבית הספר ואלמד. עכשיו סתיו, מחר יבוא חורף ויחסה הכל בשלג. ואני אמשיך לעבוד, רק לעבוד. ואולגה אומרת, המוזיקה כל כך עליזה, כל כך מלאת כוח, שרוצים לחיות. יבוא יום ואנו נעלם, נשכח, בנינו ישכחו, קולותינו וכמה היינו. אבל סבלנו יהפוך לשמחה לאלה החיים אחרינו. אך, אחיותיי היקרות, נדמה שלא חסר עוד הרבה, ונדע מדוע אנו חיים, מדוע אנו סובלים. אילו רק ידענו, אילו רק ידענו, אילו רק ידענו. תודה רבה לך, אדוני. גרמת לי אושר גדול. זה כל מה שרציתי. אלוהים יברך אותך, אדוני. נו, תהיו בני אדם. אני חולה. שאלה קטנה עם תשובה קטנה. תגידו רק כן או לא. מתי יותר כדאי לי לעשות התעמלות? בבוקר? או אולי בערב? חכו עם התשובה. תנו לי קודם להשמיע את השיקולים לכאן ולכאן, ואחרי זה תיתנו לי תשובה סופית ואחרונה. זה לא סוף שהצרה עם הבריאות שלי היא שעד היום אני מתלבט אם לעשות התעמלות בבוקר או בערב. אם בבוקר, לפני יום העבודה, קיים חשש שההתעמלות מעייפת, ואני אהיה עייף בעבודה. ואם להתאמן בלילה, לפני השינה, קיימת אפשרות שההתעמלות מרעננת, ואז יהיה לי קשה לרדם. ובצהריים זה לא בא בחשבון, כי אני לא איש של פשרות. אצלי זה או בתחילת היום, או בסוף היום. כרוכות בזה גם בעיות אחרות, כמו בעיית הרחצה למשל. אם אני מחליט להתאמן בבוקר, לפני עבודה, אני עושה מקלחת. ואז אחרי יום עבודה מה יהיה? אני שוב אתקלח? זה לא ריאלי, במיוחד לא בחורף. ואם להתאמן בלילה, לפני השינה, כמובן שאז אין טעם להתקלח בבוקר. אבל אז שוב צפה השאלה, אולי המים מרעננים, ויותר כדאי להתקלח בבוקר. 15 שנה אני מתחבט בבעיה הזאת, ובכל פעם שאני מחליט משהו, אני נתקל במאמר בעיתון שמראה בדיוק את ההפך. למה לא עושים אחת ולתמיד קונגרס רפואי בינלאומי על הבעיה הזאת, ומחליטים סופית? רבותיי הדוקטורים, אתם הורגים אותנו. עכשיו תגידו לי את התשובה הסופית שלכם, בתנאי שלקחתם את כל השיקולים בחשבון. בבוקר. ואם ההתעמלות מעייפת? נו, תענו לי, אתם רואים כמה שאני סובל. הרי אני לא נהנה מהשאלות האלה, אבל הן שורפות אותי. נו, תגידו לי כבר, אם בבוקר אולי ההתעמלות מעייפת? אתם עונים לי בבוקר רק כדי להיפטר מהשאלה. אתם רואים איך אני יכול לסמוך על התשובות שלכם? על מה אתם מסתמכים כשאתם אומרים בבוקר? מה, אתם רופאים? כתוצאה מכל הספקות האלה, חליתי! עכשיו כבר אין מה לדבר על התעמלות. אפילו לבכות אני לא יכול. תשובה
הצעה רשמית מממשלת סין, להיות הרמטכ"ל של צבא סין. אינני יודעת מה פשר הדבר. אינני מבינה. הסינים רוצים בי. בהתחלה, גם אני צחקתי. אמרתי, מעטלים בי מהרדיו אולי. בא שר החוץ הסיני ופמלייתו. אמרתי, מחופשים, מצאו זקנה לצחוק עליה? הסינים לא צחקו. אחר כך פתאום בכיתי על הכל, שהתאלמנתי, שבודדה, שקשה, שחם, שהדירה, בכלל. הסינים תשקו אותי. אמרו, תהיי הרמטכ"ל שלנו, באמת תהיי. ככה הפצירו, ואני, השתגעתם. איך אני, סינית אינני יודעת, בענייני צבא אינני מבינה. בעלי הבין קצת פוליטיקה. לא, אמרו הסיני, הסירי דאגה מליבך. לעניין השפה ניתן לך מתרגמים. לעניין הצבאיות נמנה לך יועצים. את רק תהיי הרמטכ"ל שלנו. ולמה לכם? מה יש לי? יש בך, אמרו הסינים, שהצבא הסיני רוצה אותך, דווקא אותך. הלוחם הסיני, המאובק, העומד על משמרתו בלילות, בך הוא דבק, ואחריי הוא ילך. רוצה וזהו. הרגשתי, אני לא יכולה לתאר. איפה בעלי המנוח שישמע? סירבתי. למה? אמרו הסינים. ניתן לך הכל. 10,000 דולר בחודש, בדולרים, ופנסיה לשארית חייך, ויצדיעו לך, ויעשו כל מה שתאמרי. אחי, כששמעתי 10,000 דולר, עם לחץ בגרון, כזה שאני מרגישה בשעה שמדברים על כסף, לתת או לקחת. לא הרבה כסף, ויצדיעו, ויכבדו, ויקשיבו, ויואבו. ומה עם הקומטה? אצטרך לחבוש קומטה. יעשו לך קומטה יפה, במיוחד בשבילך, כמו בסרטים, מפעם. אוהבים אותך בסין. ככה הם אומרים, ואני שוב בוכה. מה מצא בי הצבא הסיני? אינך יודעת? אינך יודעת מי ומה את? כאן כלום. שם, הרחק במזרח, חושבים עלייך ומדברים עלייך. שם את חשובה. שם את דמות שאין להעלות על הדעת את הצבא בלעדיה. האם מחפש הצבא הסיני אמא? אין להם הסבר. רוצים וזהו. אוהבים אותי בסין כי כך, כי אוהבים. חיים משונים ומוזרים. עולם מלא תמהונות. עולם שבו קיימת סין כמו צל. להכניס בי שקט גדול ללילותינו. ליבי מפרפר, הם מחכים לתשובה. אני חושבת הרבה על סין. לאן מובילה דרכה? ודרכי? התהומות נפערים, ואני בוכה, ובוכה. ובוכה. אבא לא הסכים לקנות לי בובה של תרצוץ. אמא דווקא כן רצתה, אבל אבא לא הסכים לי. אמר שאני מפונק. למה שנקנה, אמר לי אמא. למה שנקנה לו? הוא רק עושה פיפס ואת כבר קופצת לדום. אבא אמר,